החולצה? כפרה, איך גדלתי. רק את זה אנחנו נכניס. אמא! לא רוצה. כן, תראה את זה. אמא, זה מסתבך לי. זה לא יפה. תעשה לי. אמא! טוב, ממי, לך לצלם ותכניס את זה. כן. אני רוצה לך את הכסף מחר, אמרתי, לא? מה אתה משתולל? טוב, ז'קו, אני לא יכול לדבר עכשיו, אני מדבר איתך מחר. ביי. תראה איזה בת מהממת. מה זה מהממת? הכי יפה בכל הרצליה. כפרה, לא יודע. שלי, איזה יופי, תודה. אין, מושלם. יופי, איפה כולם? איפה נדב? איפה הילד הזה? נדב! נדב! יאללה, בוא כבר, נו, יופי. ממי, איפה הג'קט? מה, איפה הג'קט שלך? זה ג'קט. הג'קט של לבש את הכול, איפה הוא? טוב, רגע. נו, מה עכשיו, בשביל ג'קט? נדב! אולי זה מאחורי הווילון, לך כבר! תגיד לי, אתה חרש? אתה לא מבין מה מדברים איתך? לך תביא את הג'קט כבר, נו. חפש כבר. איפה אני אחפש את זה עכשיו? די. לא תחפש את הג'קט כבר? בסדר, בסדר, מצאתי, הכל בסדר. יופי. למה ככה? טוב. שנייה. רק השם, תלקט השם.